סו. זו אחריי. איזי. וואו אחי, נועם זה קטלני. וואו, זה קטלנים. בוא. אוי אחי, זה מטורף. זה אחד מטורפים, וואלה אחד המטורפים. וואו אחי, שומע איזה מטורף. סחטו. תמונה. וואו זה אחד מטורפים. יו. הנה עכשיו זה כיף. עכשיו זהו, אתה פשוט נוסע. אומייגאד. יו. אומייגאד. מלא. וואו אחי. תקשיבו, זה מטורף. ממליץ לכם ממש לבוא לפה, כי זה אחד המטורפים. וואלה, מטורף. וואו! וואלה, אחד המטורפים. זה אחד המטורפים. וואי. אימא'לה, זה מטורף. זה מטורף ממש. אני ממליץ לכם גם לבוא.